טיול נוער של סלע, יש לו המון המון מטרות. קודם כל, הכרת הארץ. לא לכל החבר'ה פה יוצא לטייל, יש כאלה גם שהגיעו לפני שנה, שנתיים, אז מאוד חשוב לנו שהטיולים יהיו בתנאי שטח, כמו שמי שעבר צבא, מי שהיה בתנועת נוער, חווה ומכיר, הכל, כל מה שצריך בשביל לחוות טיול ישראלי אמיתי. דבר שני, זה אחת הקבוצות היחידות שבהן אנחנו משלבים בין עולים מאתיופיה לעולים מרוסיה. מדריך מצטייר לי כחבר שמסייע, שנותן הדרכה, שדואג. אני אמור להיות אחראי על גיבוש ולהיות חבר של כולם. זה לא כחובה או משהו, זה כי אני אוהב את זה. במקום שאני אשב ויהיה עצובה כל החיים שלי על מה שקרה, אז אני מעדיפה להוציא את זה בשמחה. אני לא כל החיים שלי יהיה על מקום אחד, ווואי, למה זה קרה לי, ולמה זה, ולמה פה, ולמה שם. כאילו, אז מוצאים את זה בשמחה, כל אחד איך שהוא מרגיש עם זה. לא משנה איזה עדה אתה, לא משנה מה אתה, ולא, כאילו, מקבלים אותך איך שאתה, אם אתה רוסי, אם אתה אתיופי, אז ככה שאתה מקבל פה יחס, כל אחד מקבל פה יחס מיוחד. מה שקשה לפעמים לעשות בסמינרים של מבוגרים יותר, בגלל קשיי שפה, קשיי מנטליות, עם הנוער הרבה יותר קל לעשות, ואנחנו כל פעם נדמים או שמחים לראות מחדש את הקרבה והאחווה שנוצרת.